תרגיל לבוסט אנרגטי תוך דקה. מאתרים את הפופיק ומעודדים 3 אצבעות מתחת לפופיק. לוקחים נשימה עמוקה ומתחילים לנשום נשימות דרך הבטן. הבטן דוחפת, האצבעות לא רק נוגעות באזור, אבל לא עושות שום פעולה. נושמים 9 נשימות והפסקה. לוקחים נשימה עמוקה ועוד פעם. הבטן דוחפת ונכנסת, דוחפת ונכנסת. 9 פעמים. נשימה עמוקה ופעם אחרונה. אצבעות במקום. בטן נכנסת ודוחפת החוצה. רק הבטן עושה את הפעולה. 9 פעמים ונושמים נשימה עמוקה. שמים ידיים על הכליות ובלוטת האדרנל. לוקחים נשימה עמוקה ומדמיינים אור אדום שנדלק שם בצבע של קריסטל אודם. וידיים על הלב ומדמיינים אור ירוק של קריסטל ירוק בוהק נדלק בלב.